שלום רב וברוכים הבאים לשיעור השלישי שלי. היום אנחנו נדבר על שחבור והמרות. נושאי הלימוד שנלמד היום יהיו סוגי המשפטים וניתוח תחבירי. אנחנו נעשה חזרה ואז נתחיל בהמרה בין סוגי משפטים ושחבור ובניית קטע רציף בעברית. אז אנחנו עכשיו נעשה קצת חזרה במה שלמדנו בשיעורים הקודמים. יסודות המשפט בעברית, יש לי את המשפט הרכבת נסעה. אז אני מזכירה לכם שהיו לנו משפטים ובהם חיפשנו את הנושא ואת הנסו כתפקידים תחבריים במשפט. הרכבת נסעה, יש לי כאן פועל שהוא הפועל נסעה, שהוא בתפקיד תחבירי של נסו. לאחר שאני מוצאת את את הנסו, אז אני שואלת על מי מדובר במשפט. אז מדובר כאן על הרכבת, לכן הרכבת תהיה הנושא במשפט, סליחה. וגם למדנו על המשלימים, המשפט גשם חזק יורד כעת. אז יש לי את המשפט יורד, יש לי את הפועל יורד, סליחה, שהוא בתפקיד תחבירי של נסו. אז מתי הוא יורד? הוא יורד כעת, לכן הוא משלים פועל, הוא נותן לי עוד מידע על הפועל, לכן הוא תיאור זמן, מתי הוא יורד? הוא יורד כעת. ויש לי את הנושא, על מי נאמר לי שהוא יורד? על הגשם. לכן הגשם יהיה בתפקיד של נושא. וגשם חזק, איזה גשם? גשם חזק. אז החזק הוא משלים לי את השם בתפקיד תחבירי של לבן. וגם עסקנו בסוגי המשפטים בעברית, דיברנו על כך שיש שלושה סוגי משפטים, המשפט הפשוט, המשפט המחובר והמשפט המורכב. אמרנו שהמשפט הפשוט הוא משפט שיש בו נושא אחד ונסו אחד, אולם המשפט שאינו פשוט יכול להיות משפט מחובר או מאוחה, ומשפט מורכב. שני סוגי המשפטים האלה הם משפטים שיש בהם יותר מנסו אחד, ומילת קישור המקשרת בין שני המשפטים בתוך המשפט. אני אתן לכם דוגמאות על כל סוג. אז המשפט הראשון, משרד הבריאות הכריז על סגר בשל התפשטות נגיף הקורונה. אז יש לי כאן פועל אחד שהוא הכריז. אין לי עוד פועל בתוך המשפט, לכן המשפט יהיה משפט פשוט, כך שיש בו רק, מוסר לי רק מידע אחד ויש בו התרחשות אחת וזהו. המשפט השני, נגיף הקורונה מתפשט, לכן משרד הבריאות הכריז על סגר. במשפט יש לי שני פעלים, הפועל הראשון הוא מתפשט והשני הוא הכריז. מה מחבר את שני המשפטים? מילת החיבור שהיא לכן, שהיא יוצרת קשר לוגי של סיבה ותוצאה. בגלל שנגיף הקורונה מתפשט, אז משרד הבריאות הכריז על סגר. אז יוצא לי שיש משפט איחוי. המשפט השלישי, משרד הבריאות הכריז על סגר מפני שנגיף הקורונה מתפשט. גם כאן יש לי שני פעלים. עכשיו מחפשים את מילת הקישור. איזו מילת קישור יש לי? מפני ש. מפני שהיא מילת שעבוד. לכן יוצא לי שהמשפט הוא משפט מורכב. עכשיו אנחנו נעשה קצת חזרה באמצעות תרגול מבחינת הבגרות. יש לי את השאלה, את המשפט, מספר החולים בשיתוק ילדים פחת בעקבות פיתוח החיסון נגד מחלת הפוליו בראשית שנות ה-50 של המאה ה-20. השאלה הראשונה היא, מה סוג המשפט? שתיים, מה התפקיד התחבירי של צירוף המילים בעקבות פיתוח החיסון המודגש בקו? ושלוש, הקף את מילת הקישור שיכולה להחליף את המילה בעקבות במשפט הנתון. אז השאלה הראשונה, מה סוג המשפט?
קודם כל, כמובן, מחפשים את הנושא, הנשוא בתוך המשפט, כמה פעלים יש לי בתוך המשפט, אז יש לי רק פועל אחד, כך שזה הופך לי את המשפט למשפט פשוט, שהוא מוסר לי מידע אחד. אז בגלל שיש לי נשוא אחד, אז המשפט הוא משפט פשוט. השאלה השנייה, מהו התפקיד התחבירי של צירוף המילים בעקבות פיתוח החיסון? אז התפקיד התחבירי של בעקבות פיתוח החיסון, אז קודם כל אנחנו צריכים לדעת מה הוא משלים. האם הוא משלים פועל או שהוא משלים שם. ואז נוכל לדעת מה התפקיד התחבירי של הצירוף הזה. אז בואו נבדוק את מה הוא משלים. מספר החולים בשיתוק ילדים פחת בעקבות פיתוח החיסון. אז מדוע מספר החולים פחת? אז התשובה היא בעקבות פיתוח החיסון, בגלל פיתוח החיסון. אז לכן אנחנו כאן מקבלים שבעקבות פיתוח החיסון היא משלימת פועל, ואם זה משלימת פועל שהפועל הוא פחת, אז אנחנו מקבלים תיאור סיבה מדוע הוא פחת. הוא פחת בגלל או בעקבות פיתוח החיסון, אז משלים פועל. והשאלה השלישית, הקף את מילת הקישור שיכולה להחליף את המילה בעקבות במשפט הנתון. שימו לב, איזו מילת קישור יכולה להחליף את המילה בעקבות במשפט הנתון? נכון שבעקבות יכולה להחליף, מפני שיכולה להחליף לי גם את בעקבות, אבל איזה סוג משפט יש לנו כאן? יש לנו כאן משפט פשוט, לכן אנחנו נחפש מילת קישור שיכולה להתאים בדיוק במקום של גם במשפט פשוט. אז בעקבות היא מילת סיבה, אז התשובה תהיה מבין התשובות המוצאות כאן, מפני ש או בגלל, לכן, על אף. לכן היא מילת קישור שמציינת קשר לוגי של סיבה ותוצאה, לכן היא לא יכולה להיות פה. או על אף היא מילת קישור שמציינת ויתור, אז גם כן לא יכולה להיות במשפט הזה. מפני שהיא מילת שעבוד, אז היא לא יכולה להיות כאן בתוך המשפט הפשוט הזה, אז אנחנו ניקח את המילה בגלל כתשובה נכונה שהיא יכולה להחליף את מילת הקישור בעקבות. עוד שאלה אחת שהיא מהווה כחזרה על כל מה שלמדנו בשיעורים הקודמים, שיתוק ילדים הוא מחלה אשר נגרמת על ידי חדירת חיידק הפוליו למערכת העצבים המרכזית או למחזור הדם. אז השאלה הראשונה, מה סוג המשפט? מהו סוג המשפט? בואו נבדוק. אז כדי לדעת מה התשובה, אז אנחנו מחפשים את הנישואים בתוך המשפט. כמה נישואים יש לנו בתוך המשפט? בואו נבדוק. שיתוק ילדים הוא מחלה אשר נגרמת על ידי חדירת חיידק הפוליו למערכת העצבים המרכזית או למחזור הדם. שיתוק ילדים הוא מחלה. יש לי כאן, יש לי כאן משפט, משפט שימני, כך שבתוך משפט שימני יש לי נושא ונשוא. אז בואו נחפש את הנושא והנשוא. קודם במשפט שימני אני מזכירה לכם, בדרך כלל מתחילים לחפש את הנושא. אז מה הנושא בתוך המשפט? הנושא בתוך המשפט כאן, על מי מדובר? מדברים כאן על השיתוק, אז השיתוק יכולה להיות נושא. ועל מי נאמר לי, לא, סליחה, איזה מידע קיבלתי על, איזה מידע קיבלתי, מה נאמר לי על הנושא שיתוק? נאמר לי עליו שהוא מחלה, אז מחלה הוא הנשוא במשפט. אז יש לי נשוא מספר אחד בתוך המשפט. בואו נמשיך לחפש, האם יש לנו עוד נישואים בתוך המשפט הכללי? שיתוק ילדים הוא מחלה אשר נגרמת על ידי חדירת חיידק הפוליו. אז כן, יש לי עוד פועל שהוא נגרמת, לכן אני מקבלת שני נישואים בתוך המשפט. אז אנחנו מחפשים, אני מזכירה לכם את סוג המשפט. אחרי שמצאתי שיש לי פה שני נישואים, עכשיו אנחנו צריכים לחפש מילת הקישור בין שני המשפטים. אז
שיתוק ילדים הוא מחלה אשר נגרמת. יש לי את מילת הקישור אשר, שהיא מילת שעבוד. לכן המשפט יהיה משפט מורכב, משום שיש בו שני נשואים וגם כן מילת שעבוד. השאלה השנייה, מבקשים ממנו לשחבר את המשפט כך שיפתח במילים כאשר חיידק הפוליו. אז איפה מסמנים כאן חדירת חיידק הפוליו למערכת העצבים המרכזית או למחזור הדם? אז אנחנו צריכים לפתוח את המשפט בכאשר חיידק הפוליו. אז מה נעשה? קודם כל יש לנו את שם הפעולה חדירת, אז נצטרך כאן להפוך אותה לפועל, וגם, אז בואו נהפוך אותה לפועל. צריך לדעת כאן על מי מדובר, חדירת חיידק הפוליו, איך נהפוך את חדירת לחודר, צריך להתאים את הפועל כך שיהיה מתאים לנושא. מהו הנושא? החיידק. החיידק הוא נושא ממין זכר ויחיד, לכן הוא גם, הפועל צריך להיות גם ממין זכר ויחיד, לכן הופכים את חדירת לחודר, ואז החיידק חודר, ואנחנו גם צריכים, יש לנו גם את נגרמת, שגם צריך להחליף, לשנות את הפועל הזה, כך שיהיה מתאים גם לחיידק שהוא זכר ויחיד. אז נגרמת נהפך לפועל גורם, וחדירת נהפך לפועל חודר. והמשפט שאני מקבלת, שהוא צריך להתחיל בכאשר חיידק הפוליו. כאשר חיידק הפוליו חודר למערכת העצבים המרכזית או למחזור הדם, הוא גורם למחלת שיתוק ילדים. אז אנחנו מקבלים כאן משפט מורכב, כמובן, כי הוא גם מורכב משני נשואים וגם ממילת קישור שהיא כאשר. השאלה השלישית, מה התפקיד התחבירי של המילה מחלה המודגשת בקו? המודגשת בקו, אז המילה מחלה, אנחנו מחפשים את התפקיד התחבירי שלה. קודם כל דיברנו על כך שהמשפט שלנו כאן הוא משפט, המשפט העיקרי כאן במשפט, שהוא משפט שימני, כך שאין בו פועל. שיתוק ילדים הוא מחלה. אז קודם כל יש לנו את הנושא. על מי מדובר במשפט או על מה? על שיתוק. לכן שיתוק יהיה הנושא. מה נאמר לי על הנושא? מה נאמר לי על השיתוק? השיתוק נאמר לי עליו שהוא מחלה. אז מחלה תהיה בתפקיד תחבירי של נשוא. שהוא המידע החדש בתוך המשפט, מסרו לי על השיתוק שהוא מחלה. ועכשיו אנחנו נעבור לנושא החדש שלנו, אחרי שסיימנו לתרגל, הנושא החדש שהוא המרות, מספר אחד בהרבה נוסחים. אז איך אנחנו יכולים להפוך משפט פשוט למשפט מורכב? אנחנו ממירים את המשפט מפשוט למשפט מורכב. כיצד אנחנו יכולים להפוך משפט פשוט למורכב? אז א', כדי להפוך פשוט למורכב, עלינו להפוך את שם הפעולה לפועל, וב', עלינו להוסיף מילת שעבוד מתאימה. למה להוסיף מילת שעבוד? כי במשפט מורכב יש לנו שני נשואים ומילת קישור שהיא מילת שעבוד. אז המשפט הוא, מספר החולים בשיתוק ילדים פחת בעקבות פיתוח החיסון נגד מחלת הפוליו בראשית שנות ה-50 של המאה ה-20. אז יש לנו כאן משפט פשוט המורכב מפועל אחד, ונצטרך להפוך אותו למשפט מורכב. אז א', עלינו להפוך את שם הפעולה לפועל. איפה שם הפעולה? שם הפעולה היא פיתוח. עכשיו נצטרך להפוך אותה לפועל. קודם כל, פיתוח, למי היא שייכת? את מה היא משלימה? מספר החולים בשיתוק ילדים פחת, אז היא בעקבות פיתוח החיסון. פיתוח מה? פיתוח החיסון. לכן צריך להתאים אותו לחיסון. החיסון שהוא זכר יחיד, לכן אנחנו מקבלים את הפועל פותח, אפשר גם פיתחו, אך מה שמתאים כאן במין ובמספר להחיסון הוא פותח.
וב' להוסיף מילת שעבוד מתאימה. אז קודם כל יש לנו כאן את הקשר הלוגי במשפט הזה, קשר לוגי של סיבה ותוצאה. מספר החולים בשיתוק ילדים פחת, זו התוצאה. מה הסיבה לכך? בעקבות פיתוח החיסון נגד המחלה. אז אנחנו כאן צריכים לחפש מילת קישור, מילת שעבוד, במשמעות של סיבה ותוצאה. אז יש לנו מספר מילות שעבוד, דוגמאות לכך, מפני ש, כיוון ש, מאחר ש, והיות ו. נוכל לבחור כל מילה שנצטרך, שנבחר. ועכשיו אנחנו נרכיב את המשפט. מספר החולים בשיתוק ילדים פחת מפני שהחיסון נגד מחלת הפוליו פותח בראשית שנות ה-50 של המאה ה-20. אז בואו נבדוק, האם באמת יש לנו משפט מורכב? האם המשמעות נשמרה במשפט העיקרי? אז יש לנו פה שני נישואים, פחת ופותח, ויש לנו גם את מילת השעבוד שהיא מפני ש. אז כן, יש לנו משפט מורכב, יש לנו קשר לוגי של סיבה ותוצאה, גם כן כמו במשפט העיקרי, מדוע והמשפט העיקרי, מדוע מספר החולים בשיתוק ילדים פחת, אז יש לנו גם את התשובה, אז הצלחנו במשימה הזו. עכשיו אנחנו נעבור להפיכת משפט פשוט למשפט מחובר. אז עבדנו על הפיכת משפט פשוט למורכב, ועכשיו למשפט מחובר. כיצד נהפוך משפט פשוט למשפט מחובר? בדיוק כמו שעשינו במשימה הראשונה, יש לי את המשפט מספר החולים בשיתוק אותו משפט. כיצד נהפוך אותו? קודם כל נפרק את המשפט הפשוט לשני משפטים, נשמור, צריך לדעת, אנחנו צריכים לשמור על המשפט שיש בו נשוא. שתיים, להפוך את החלק שנשאר למשפט המכיל נושא ונשוא. שלוש, נקבע את סדר המשפטים. ארבע, נוסיף מילת קישור מתאימה בין המשפטים. וחמש, חשוב מאוד, אל תשכחו לפסק את המשפטים. אז א', עלינו לפרק את המשפטים ולשמור על המשפט שיש בו נשוא. איזה משפט יש בו נשוא? מספר החולים בשיתוק ילדים פחת, שמרנו עליו, ומפרקים את המשפט את המשפט לשני, פירקנו כבר. נהפוך את החלק שנשאר למשפט המכיל נושא ונשוא. אנחנו צריכים עכשיו משפט שמכיל עוד נשוא, כך שבתוצאה נקבל משפט מחובר שיש בו שני נישואים. אז המשפט שנשאר הוא החיסון נגד מחלת הפוליו פותח בראשית שנות ה-50 של המאה ה-20. שלב שלישי, אנחנו נקבע את סדר המשפטים, לא משנה איזה משפט אנחנו ניקח כמשפט ראשון ואיזה משפט כמשפט שני. אני קבעתי את הסדר של המשפטים, ולהוסיף מילת קישור מתאימה בין המשפטים. יש לי כאן קשר לוגי בין המשפטים של סיבה ותוצאה, אז איזו מילות קישור יכולות להתאים כאן, איזו מילות חיבור יכולות להתאים לי כאן. יש לי לכן, לפיכך, אילכך, מה שאני רוצה אני יכולה לבחור. ולא לשכוח שלפסק פסיק לפני מילת הקישור ונקודה בסוף המשפט. החיסון נגד מחלת הפוליו פותח בראשית שנות ה-50, לכן מספר החולים בשיתוק ילדים פחת, נקודה, ופסיק לפני מילת הקישור לכן. חשוב מאוד לא לשכוח את זה, כי זה מאוד משמעותי ועיקרי לבחינת הבגרות. שימו לב, אנחנו עובדים כאן לקראת הבחינת הבגרות, ואלה שאלות שיכולות להופיע לכם במבחן, לכן כל שלב שדיברנו עליו חשוב מאוד שתיישמו אותו בתוך בחינת הבגרות על מנת לקבל ציון שהוא מתאים. ועד כאן סיימנו את החלק הראשון של השיעור, ונתראה בחלק השני של השיעור. תודה לכם.
שלום שוב ותודה לכם על ההמתנה. אנחנו נמשיך בחלק השני של השיעור. הפעם אנחנו נעסוק בשחבור, שזה בניית קטע רציף. אנחנו עכשיו נעבוד בשאלות של בחינות בגרות מחורף תש"פ. יש לי את השאלה, חבר את שלושת המשפטים למשפט אחד באמצעות מילות קישור מתאימות. שימו לב, אין להשתמש בוו החיבור, כך שזה כל כך חשוב, אסור לנו להשתמש בוו החיבור, אלא לחפש מילות קישור אחרות. המשפט הראשון, החיסונים מצילים את חייהם של מיליוני בני אדם, החיסונים מונעים הידבקות של בני אדם במחלות קשות, בשנים האחרונות גדל מספר המתנגדים לחיסונים. אז יש לי כאן שלושה משפטים שאני צריכה לחבר את שלושתם למשפט אחד. ואיך אני מחברת אותם? באמצעות מילת קישור מתאימה. מילת קישור יכולה להיות מילת חיבור או מילת שעבוד, מה שתבחרו. אז קודם כל אנחנו נבדוק שני משפטים, אם יש קשר לוגי בין שני משפטים כלשהם בתוך המשפט הזה. אז אני מצאתי לי שיש לנו פה שני משפטים שיש בהם קשר של סיבה ותוצאה. המשפטים הם החיסונים מצילים את חייהם של מיליוני בני אדם והחיסונים מונעים הידבקות של בני אדם במחלות קשות. יש לי משפט שהוא מציין סיבה ומשפט שמציין תוצאה. המשפט שמציין סיבה הוא החיסונים מונעים הידבקות של בני אדם במחלות קשות, והמשפט שמציין תוצאה הוא החיסונים מצילים את חייהם של מיליוני בני אדם. בוא נזכר בקשרי סיבה ותוצאה, כי יש לי כאן את הקשר הלוגי הזה. אז אם זה במשפט מורכב, קשרי הסיבה והתוצאה הם כי, משום ש, מאחר ש, כיוון ש או מפני ש. אז כולם מציינים לי כאן קשר לוגי של סיבה ותוצאה, אז אני יכולה לבחור כל מה שאני רוצה, כל אחת שאני רוצה, ולהתאים אותה למשפט שנרצה לחבר, ואני יכולה גם לבחור קשר של סיבה ותוצאה במשפט מחובר, כי זה חוזר להחלטתי מה אני רוצה לחבר, איזה משפט, האם הוא משפט מורכב או משפט מחובר. אז יש לי כאן מספר מילות קישור או מילות חיבור שהמילות הן בעקבות זאת, לפיכך, לכן ואי לכך. יש לי מספר מילות ואני יכולה לבחור כל מילה שארצה. לאחר שאני בוחרת את מילת הקישור שאני רוצה, אני אחבר בין שני המשפטים. אז אני נתתי לכם פה כמה דוגמאות של משפטים שחיברתי והשתמשתי במילות קישור של מילות שעבוד ומילות חיבור. המשפט הראשון, דוגמה, מפני שהחיסונים מונעים הידבקות של בני אדם במחלות קשות, הם מצילים את חייהם של מיליוני בני אדם. המשפט הזה הוא משפט מורכב, משום שיש בו מילת שעבוד, מפני ש, ושני ניסויים שהם מונעים ומצילים. המשפט השני הוא, החיסונים מצילים את חייהם של מיליוני בני אדם, כי הם מונעים הידבקות של בני אדם במחלות קשות. אז גם כן, כאן יש לי משפט מורכב, משום שהשתמשתי במילת השעבוד כי. החיסונים מונעים הידבקות, משפט שלישי, של בני אדם במחלות קשות, לכן הם מצילים את חייהם של מיליוני בני אדם, לכן היא גם מילת חיבור, לכן המשפט מחובר. והמשפט האחרון, החיסונים מונעים הידבקות של בני אדם במחלות קשות, לפיכך הם מצילים את חייהם של מיליוני בני אדם. אז הנה יש לי מספר משפטים שאני יכולה לבנות ולשמור על המשמעות של המשפט העיקרי. שלב ג', לשבץ את המשפט הנוסף. אז
המשפט שחיברתי הוא, השתמשתי במילת השעבוד מפני ש, אז לקחתי לי משפט מורכב, ועכשיו אני צריכה לשבץ את המשפט הנוסף ולבדוק איזה קשר לוגי יש בין שני המשפטים שנשארו לי. אז יש לי כאן את המשפט השני, בשנים האחרונות גדל מספר המתנגדים לחיסונים. איזה קשר לוגי יש בין המשפט הראשון שחיברתי לבין המשפט החדש הזה? אז מפני שחיסונים מונעים הידבקות של בני אדם במחלות קשות, הם מצילים את חייהם של מיליוני בני אדם. בשנים האחרונות גדל מספר המתנגדים. אז כאן יש לי קשר של ויתור, קשר לוגי של ויתור. למה קשר לוגי של ויתור? משום שאני מצפה לי משהו, אבל אני מקבלת משהו אחר. אני מצפה לי X ואני מקבלת Y. למרות שהם מונעים הידבקות והם מצילים את חייהם של בני אדם. אבל מה קרה בשנים האחרונות? מספר המתנגדים לחיסונים גדל דווקא. ציפיתי שיקרה ההפך מכך, מכך משום שהם מונעים הידבקות. אז קשר לוגי של ויתור, איזה משפטים, בסוגי המשפטים של ויתור, משפטי ויתור, אני, על אף, אף על פי שבשלב ההתבגרות הגוף זקוק לחלבון לשם בניית רקמות, בני נוער רבים צורכים מזון דל בחלבון. אז יש לי כאן קשר לוגי של ויתור, למרות שהגוף זקוק לחלבון לשם בניית רקמות, בני הנוער עדיין צורכים מזון דל בחלבון. אז כאן יש לי קשר לוגי של ויתור במשפט, וגם יש לי כאן יותר מנשוא אחד, והשתמשנו כאן באף על פי ש, שהיא מילת שעבוד, ויש לי יותר מנשוא, זקוק וצורכים, אז המשפט יהיה משפט מורכב. לא דיברנו על מילת המשפט העיקרי והמשפט העיקרי והפסוקית. הפסוקית היא זו שנפתחת במילת השעבוד, והמשפט העיקרי הוא, הוא בני הנוער רבים צורכים מזון דל, ושימו לב לפסיק שמפריד בין המשפט העיקרי לבין הפסוקית שמשעבדת לו. המשפט השני, בשלב ההתבגרות הגוף זקוק לחלבון לשם בניית רקמות, למרות זאת בני הנוער רבים צורכים מזון דל בחלבון. אז כאן יש לי שני משפטים, שני נשואים, זקוק וצורכים, ויש לי את מילת הקישור למרות זאת, שהיא גם מציינת ויתור. מילת הקישור מפרידה לי את שני המשפטים, יש לי את עבר א', שהוא משפט א', ויש לי את עבר ב' שהוא משפט ב', ומה שמפריד ביניהם היא מילת הקישור למרות זאת, ובנוסף לפסיק. אז אני מקבלת משפט מחובר. משפט מחובר במשמעות של ויתור. המשפט השלישי, בני נוער רבים צורכים מזון דל בחלבון למרות הזדקקות הגוף לחלבון בשלב ההתבגרות לשם בניית רקמות. אז יש לי כאן רק נשוא אחד שהוא צורכים, אז המשפט יהיה משפט פשוט, שיש בו רק מידה אחד, שיש בו רק התרחשות אחת. אז הנה לכם דוגמאות מה זה משפט ויתור, וחוזרים למשפט שלנו. אז אנחנו נשתמש בלמרות זאת כקשר לוגי של ויתור, מפני שחיסונים מונעים הידבקות של בני אדם במחלות קשות, הם מצילים את חייהם של מיליוני בני אדם. למרות זאת, בשנים האחרונות גדל מספר המתנגדים לחיסונים. ועכשיו, אז קודם כל בואו נבדוק האם יש לנו פה, כן, יש לי כאן קשר לוגי של ויתור, ויש לי, בניתי כבר, חיברתי את שלושת המשפטים שנתבקשתי לחבר בתוך השאלה, לא השתמשתי בבב החיבור, ופיסקתי הכי חשוב, יש לי את הפסיק, ויש לי בסוף, בסוף את הנקודה. חשוב מאוד, שימו לב לכל הדרישות האלה שהן כל כך חשובות כדי לקבל תשובה שהיא הולמת ומתאימה לדרישות של המשפט.
של השאלה, סליחה. ויש לי עוד שאלה, מבחינת בגרות קיץ תשעת, יש לחבר את שלושת המשפטים למשפט אחד באמצעות מילות הקישור מתאימות, וגם כאן מבקשים ממנו לא להשתמש בוו החיבור, אסור להשתמש בוו החיבור. המשפטים הם, עד תחילת שנות האלפיים נעלמה מחלת החצבת כמעט לחלוטין, לצערנו בשנים האחרונות חזרה החצבת, והחצבת היא מחלה זיהומית ומדבקת. אז שלושת המשפטים האלה אנחנו צריכים לחבר למשפט אחד ארוך. אז בואו נבדוק את הקשר לוגי בין שני המשפטים. יש לי כאן קשר לוגי של ניגוד, עד תחילת שנות האלפיים נעלמה מחלת החצבת, ולצערנו בשנים האחרונות חזרה החצבת. למה יש לנו כאן קשר לוגי של ניגוד? כי כאן יש לי ניגוד בזמנים, קודם כל, תחילת שנות האלפיים ובשנים האחרונות זה מנוגד, והניגוד בתוכן, נעלמה לעומת חזרה. אז אנחנו מקבלים קשר לוגי של ניגוד. אז איזו מילת קישור נבחר לציון קשר לוגי של ניגוד? אפשר להשתמש במילה אך, עד תחילת שנות האלפיים, נעלמה מחלת החצבת כמעט לחלוטין, אך לצערנו בשנים האחרונות חזרה החצבת. אז חיברנו את שני המשפטים האלה באמצעות מילת הקישור אך, שהיא מילה מציינת ניגוד, ועכשיו יש לשבץ את המשפט הנוסף. אנחנו נבדוק איזה קשר לוגי יש בין המשפט שחיברתי לבין המשפט הנוסף. המשפט הנוסף הוא, החצבת היא מחלה זיהומית ומדבקת. אז המשפט הזה מציין לי הגדרה של החצבת. מהי החצבת? החצבת היא מחלה זיהומית ומדבקת. ובתחילת המשפט שחיברתי לי, עד תחילת שנות האלפיים, נעלמה מחלת החצבת כמעט לחלוטין. גם כאן הזכירו לי את מחלת החצבת. כך שאני יכולה להוסיף כאן את ההגדרה של החצבת אל תוך המשפט כתמורה. אני יכולה לתת לו את התפקיד התחבירי של תמורה. מה זה תמורה? תמורה זה כאשר יש לי הגדרה של משהו, למשל ביבי נתניהו, ראש מדינת ישראל. אז יש לי כאן, אני יכולה להגיד ראש מדינת ישראל, פסיק ביבי נתניהו, ואז פסיק וממשיכה את המשפט. אז כאן אפשר להכניס את ההגדרה של החצבת, החצבת היא מחלה זיהומית ומדבקת, ומקבלים את המשפט, עד תחילת שנות האלפיים נעלמה מחלת החצבת, שימו לב לפסיקים כאן, מחלה זיהומית ומדבקת כמעט לחלוטין, אך לצערנו בשנים האחרונות חזרה החצבת. ולא לשכוח לשים נקודה בתוך המשפט ולפסק לפני מילת הקישור אך, אנחנו צריכים גם לשים את הפסיק. הנה, שלב ד' יש לפסק את הקטע, כמו שאמרתי, ועכשיו אנחנו צריכים לתרגל. יש לי את השאלה, שנייה. יש לי את השאלה, חבר את שלושת המשפטים למשפט אחד באמצעות מילות קישור מתאימות. אותו הדבר, אין להשתמש בוו החיבור. אז המשפט, פעילות גופנית משפיעה לטובה על המערכות בגוף. לפעילות גופנית יש השפעה על מערכת הדם, על הלב ועל מערכת העיכול. אנשים צריכים לעסוק בפעילות גופנית. אז מה אנחנו עכשיו נחפש? קשר לוגי בין שני משפטים שיש לי בשאלה. אז אפשר למצוא כאן קשר לוגי של סיבה ותוצאה. פעילות גופנית משפיעה לטובה על מערכת, על המערכות בגוף. אז אנשים צריכים לעסוק בפעילות גופנית, ואז אני מקבלת את המשפט. פעילות גופנית משפיעה לטובה על המערכות בגוף, כמו מערכת הדם, על הלב ועל מערכת העיכול, ומשום כך או כתוצאה מכך, לכן, על כן,
אנשים צריכים לעסוק בפעילות גופנית. אז הנה משפט גם שבו לא השתמשתי בוו החיבור, השתמשתי במילת קישור משום כך, כתוצאה מכך, לכן, על כך, אלה מילות קישור המציינות סיבה, קשר לוגי של סיבה ותוצאה, שהם אגב במשפט מחובר, ולא לשכוח לפסק ואת הנקודה בסוף המשפט. ועכשיו הגענו לסוף השיעור האחרון, השלישי. אני אתן לכם את המשפט הזה, את השאלה הזו לתרגל. אני כל כך מודה לכם על ההקשבה ועל ההצטרפות לשיעור, מאחלת לכם רק בריאות ובהצלחה בבחינות הבגרות ובהכל. תודה לכם ולהתראות.